סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית ראיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קיוף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקיוף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. תודה רבה. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים על זהותם ועל זכויותיהם. כל ילד שלמד כמה ימים בבית ספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? בסדרה בת 4 כתבות, אותן נעלה מדי שבוע, נרצה להאיר באור אחר את מה שאנחנו מספרים לעצמנו על הדרוזים בישראל. שיעור בהיסטוריה, הפרק הראשון. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. שיקרו אותי. לא משנה כמה זמן יכניסו אותך? לא משנה לי, לא משנה לי. אפילו 3 שנים, 4 שנים, כמה שהם רוצים. לא משרת בצבא הגיוני. אני למדתי בבית ספר יהודי. סיימתי, התגייסתי לצבא. אמרו לנו, הצבא זה מביא שוויון, הלכנו, זה לא זה. אתה יוצא מהכפר, אתה רואה את העולם, אתה רואה את השוני. זה מתחיל לעורר שאלות. הרישומון על הקשר בין הדרוזים לתנועה הציונית מתחיל עוד בשנות ה-30. האם ייתכן שההיסטוריה שוכתבה לא רק עבורנו, אלא גם עבור הדרוזים עצמם? בשנות ה-30 ועוד יותר לפני ה-30 קרתו מנהיגי היישוב העברי בארץ יחד עם ראשי העדה הדרוזית ברית ודיברו על הקמת מדינת ישראל. את הבחורים האלה כולם הרגו אותם בשנת 38-39 בגלל זה שהם דרוזים ומסייעים לכוחות ההגנה, הלכי, בכל הפעולות שלהם. מתוך כל השאלות, אז החלטתי להתחיל ולקרוא. אז התחלתי לקרוא לגבי מה זה העדה הדרוזית, מתי התחילה, מה ההיסטוריה שלה, מה הביא אותנו לפה. ופתאום אני מוצא המון מקורות שהדרוזים היו פעילים מאוד בכל סאורה פלסטיני בזמנו 36, מה שנקרא בשפה הישראלית פרעות 36, והם היו חלק בלתי נפרד במלחמה בשנת 48 עם צבא ההצלה הערבי. בשנת 48 רוב הערבים יצאו מהארץ, אף דרוזי אחד לא יצא מהארץ, כולנו נשארנו במדינה שלנו בארץ שלנו. ב-55 התקבלה החלטה להפעיל חוק גיוס חובה על בני העדה הדרוזית, וראשי העדה באו לברך את המחזור הראשון. ובאותו שנה
1,500 אנשים שסירבו, חתמו לערעד. בטיסטה, ושלחו אותה לכנסת, לראש הממשלה, שאנחנו מתנגדים, לא רוצים גיוס חובה, שישאר מי שרוצה שילך, אבל לא בכוח. זרועות הביטחון של דאז שלפו 16 אנשים זוטרים ממרבית הכפרים שלנו, הכניסו אותם למחנה צבאי בנשר, כפו עליהם את הבקשה כאילו הם מבקשים לשרת שירות חובה בצהל. זה מאוד פרדוקסלי, כאילו הם באים ואומרים לנו, המדינה עשתה הסכם עם הדרוזים כדי שתכריח אותם ללכת לצבא. איך זה יכול להיות? או שאתם עושים איתנו הסכם ואז אנחנו הולכים מהרצון שלנו, או שאתם מכריחים אותנו. אתה מוצא שרוב מה שלמדת ומה שגדלת עליו זה לא יותר מאשר סיפורים ציוניים בשביל להשליך אותך יותר עמוק בחיק הציוני והישראלי ולהרחיק אותך יותר מהערבים, ופשוט מאוד הפרד ומשול. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?